נגיד דבר תורה קצרצר. לכבוד סעודת הברית, לכבוד אבי הבן, הרב אלדד, כל אדם שבאים ואומרים לו תבוא לברית, יבוא, בניי מרחוק יבואו, באר שבע, נתניה, אני מזהה פה מהשכונה של הרב גבאי, זרק הצדיק לברכה, ובדרך העיר ולא. ברוך השם, בניי מרחוק יבואו, לברית כולם אוהבים. אפילו יש אנשים חילונים, יש כל מיני זמרים למיניהם, לא נזכיר את שמם, השם יחזיר אותם בתשובה, הוא עושה ברית 1,000 מוזמנים. 1,000 מוזמנים. כל מנה, 500, 700 שקל לבנה, פשוט חסר. אבל מה? הלו, זה אירוע ברית. אם היו מכניסים בן אדם לחדר ניתוח, לפני הניתוח או אחרי הניתוח, הוא היה עושה כזה רע, פה זה לא בן אדם, זה ילד בקושי, 8 ימים, 9 ימים, 10 ימים, כל אחד לפי המילה התלויה, וכולנו חוגגים, צוענים, למה רגע רגע, אם היו חוגגים לך, גם היית ככה צוענת ושמח? אלא מה? אלא מה? מה השמחה הגדולה? אומרת הגמרא במגילה, ליהודים הייתה אורה ושמחה וששון ועיקר. ששון זו מילה. ששון, אומרים המפרשים, זה מעלה יותר גדולה משמחה. שמחה זה סטנדרט, ששון זה סיבה חיצונית. למה אנחנו כל כך שמחים? יש הרבה אנשים, לצערנו, שרחוקים קצת מתורה ומצוות. הם שוקלים האם לעשות את הברית או לא, בסוף הם מחליטים שכן. למה? שהילד שיגדל, ככה אני שמעתי אישה אחת, אמרה לי, שהילד שיגדל, שלא יהיה לו לא נעים מהחברים. אמרתי לו, רגע, למה, הוא הולך עם זה בחוץ? מה זה לא נעים לחברים? מה זה השטויות האלה? הם מנסים למצוא סיבות. הסיבה האמיתית זה מה שכתוב במדרש. עם ישראל קיבלו על עצמם את מצוות מילה ושמחה, ולכן היום אחרי 3,300 שנה באים וחוגגים ושמחים אפילו בדבר שהוא נראה אבסורד, דבר שהוא נראה לא הגיוני. וזאת הנקודה שכל אדם, לא משנה כמה הוא רחוק, תשאל אותו, עשית ברית מילה לבן? כן, למה? הייתי כולם עושים, נו באת מאמין, כולם היו עושים את האוזן, גם היית חותך? יש איזה שבט באפריקה, השם ירחם, שם כל מי שנולד, אם זה תאומים או בת, שורקים אותו לנער. שורקים אותם לנער. יש גם בהודו, הודו עכשיו מנסים להילחם בזה. יש כבר כל הילדים שנולדים רק בנים. הממשל שם, כן, לא יכול להיות רק בנים, איפה הבנות? מי פרש את הבנות המורגים? אז אם אנחנו היינו כזה, אתה היית עושה כזה דבר? אז למה אתה בא ואתה עושה בלי? התשובה היחידה כי כתוב בספר התנ"ך. כי כתוב בתורה, אז אם כתוב בתורה, כתוב עוד כמה דברים. את השאלה הזאת שאלו את יוסי שריד, לא זיכרונו לברכה, שם רשעים נרקב, כשהוא היה בברית הנכד שלו, שאל אותו אז, אחד מראשי דגל התורה, שאל אותו, תגיד לי, אתה כל הזמן נמצא בדת, בתורה, ביהדות, בכשרות, בטהרת משפחה, מה אתה עושה פה באירוע? מה אתה עושה פה באירוע? הוא נמגן לו, לא בדיוק, זה זה, זה כן, זה לא. התשובה היחידה, אין לזה הסבר. עם ישראל קרד ברית, והקדוש ברוך הוא לא נותן שנפר את הברית הזאת. ניסו לעסוק בגז כנגד הבריתות, ניסו לעסוק בגז כנגד כל כך הרבה דברים. הצליחו, אם תשימו לב, בהרבה מצפות. תסתכלו מה קרה לו בזמן לגבי ההפרדה, השבוע, והאפולה. אבל מה? לגבי הברית לא מצליחים. יש חוק, הקדוש ברוך הוא אומר, קראתי איתכם ברית, והברית הזאת, ויבוא עלייך וירך מתבוססת בדמייך, זאת המילה. ובאותה ברית, כי מארץ מצרים עלינו נפלאות. כמו שבמצרים נגאלנו בזכות הברית, גם פה אומר המדרש, דיה לזכות זו שיגאלו אבותינו. לאבותינו לאבי הבן, שברוך השם, אחד מראשי החבורה בכולל, אחד מהחברותא שלו גם פה, מעיד, הרב פלבנסקי. אחד מראשי החבורה שברוך השם, עמל בתורה, כי יש אנשים שאתה אומר להם בברכה שמברכים את הבן, כשם שהכנסתו לברית, כך וזהו, לתורה ולמצוות ומעשים טובים. יש כאלה, אתה יודע, זה ברכה לבשרה. אז כן, השם מרחם. אבל פה ברוך השם, עם כל הכוונה, כשם שהכנסתו לברית, כך וזהו, לתורה, לחופה ולמצוות ומעשים טובים, ברוכים תהיו, ברכת מזל טוב וכל טוב.